this computer. Let's start screen sharing. זה קוויז שלנו שאתם שולחים למצלמים ושולחים לג'ימל שלי ומסמנים מרימים יד כשאתם מוכנים. זה כתוב פה. זה חומר של הרצאה, כן? אם יש לי פירוק LDL, כש-L זה מטריצה משולשת תחתנה, LDL טרנספור, איך לפתור יעיל מערכת משוואות, אם יש לי כבר, אם מישהו כבר עשה בשבילי פירוק כזה. זה די טכני, רק צריך לוודא ששמעת מרצה. אני אעצר הקלטה. פאוז. טוב, אז בואו נמשיך. נמשור שלנו. תום, אתה צריך עוד קצת זמן או שכחת להרים יד? בדיוק רק הגעתי, אז אני כאילו הגעתי לפני כמה דקות, אבל עוד לא הספקתי לסגור את זה. כן. בסדר, בואו ניתן עוד דקה אחת. אוקיי. או אתה יודע, אני מרשה לך לשלוח בהפסקה. עכשיו להחרים בהפסקה. אוקיי, תודה. טוב, אז אתם יכולים להוריד יד. אולי אני יכול לעשות את זה. לא משנה. כן, אז אנחנו היום בנושא של steepest descent ושיטת ניוטון למינימיזציה של פונקציות, וירידה גרדיאנטית זה שיטה הכי פשוטה, steepest descent, שהולכים בכיוון של מינוס גרדיאנט ועושים איזשהו צעד כמו ארמיות צעד או משהו אחר וממשיכים. וטענה ש יש כל מיני מדדים להתכנסות, אבל אחד מפשוטים זה התכנסות ליניארית של שיטה גרדיאנטים, שערך הפרש בין נגיד פונקציה לפונקציה אופטימלית זה פחות מאיזה שקבוע כפול הפרש באיטרציה קודמת, ולקבוע הזה יש כמה הערכות, ואחת מפופולריות זה כתובה פה, למדה מקס מינוס למדה מין חלקי למדה מקס פלוס למדה מין, שזה ערכים עצמיים של חיסיון. בואו נעבור על דוגמה שהיא גם תהיה בתרגיל בית שלכם. זה פונקציה רוזנברוק, פונקציה מאוד פופולרית, קווי גובה שלה כמו בננה. לפעמים זה קרים, פונקציה בננה. יש נוסחה כללית, אבל נוח להסתכל קודם כל במקרה דו-מימדי של שתי משתנים, שנוסחה כתובה פה. ושאלה הראשונה, ממבט הראשון, אפשר להגיד איפה הפתרון, איפה הנקודה של מינימום, ומה הערך מינימלי של פונקציה הזאת? לפי נוסחה הפשוטה הזאת. תסתכלו. זה לא באחד אחד? ומה הערך? רק שנייה, אני אפס. צריך לבדוק. כן, אני. כן.
لا لما يكون نسخ يوفي زي بيلعبوها كل الزمان كم از كانت مع بيست دوارين بريبوها كم إذا تميت كويك ما شاء مارت إذا تميت إيش ليلي أز مينيمالي زي إفس نخون ובאחד גם עבר הזה שווה אפס, גם עבר הזה שווה אפס. גם כתוב בסעיף 2 שזה המינימום. כן, טוב. מצוין. עכשיו זה יהיה מטלה שלנו. ידוע שזה פונקציה, למרות שהיא נראית די פשוט, היא די אתגרית למינימיזציה. משתמשים בה כמו טסט פונקשן הראשון. הפונקציה הכי פשוטה זה פונקציה ריבועית, ואחרי פונקציה ריבועית אוהבים מאוד להשתמש בפונקציה רוזנבורג, כי היא גם לא כמורה. אז בואו באזור פתרון קודם כל נפתח נוסחה של גרדיאנט וחיסיאן, ונחשב מטריצה של חיסיאן, וגם ערכים עצמיים שלה. איך אני יכול לחשב בפשוט ערכים עצמיים של מטריצה 2 על 2? אז אני מציע לכם איזושהי תחנת ביניים. לכתוב. ואני שם זה. אני יכול להגדיל זה? כן. אם יש לי... האם זה כותב כבר לי? לא, אני חושב שזה. תיבה. אם יש לי... מטריצה כלשהי, נגיד H. ויש פירוק עצמי, יש מטריצה של וקטורים עצמיים. נגיד, מטריצה V זה מטריצה שעמודות שלה זה וקטורים עצמיים. אז HV שווה V למדה. למדה זה מטריצה לחסנית של ערכים עצמיים. או בצורה אחרת, אני יכול להגיד וקטורים עצמיים, אני מניח שהם בלתי תלויים. אני יכול אפילו לעשות, להכפיל מימין ב-V אינברס. אז אני מקבל פירוק H שווה V למדה V אינברס. ודבר טכני פשוט, אני אבקש שאתם תראו לי שטרייס H שווה טרייס למדה, כלומר סכום של ערכים עצמיים, ודטרמיננט של H שווה דטרמיננט של למדה, שזה מכפלה של ערכים עצמיים. זה יהיה לנו כלי עזר כדי לחשב בצורה פשוטה, למרות שלמטריצה 2 על 2 יש שיטה גם ישרה, אבל בוא נשחק גם עם זה, כי זה דבר מבחינה דידקטית, דבר שטוב לדעת אותו. אז בוא נתחיל מזה. נכיח שתי שוויונות האלה, ומי שמוכן הוא מרים יד, ואחר כך אנחנו נעבור לגרדיאנט וחיסן של פונקציה רוזנבורג. טוב, אתם יכולים להתחיל לעבוד, ומי שיהיה מוכן אפילו עם טענה ראשונה הוא כבר יכול להרים יד, ובזה אנחנו כן? אני צריך לחשב טרייס של ביטוי הזה.
בגלל שזה דברים קטנים, אז מג'ד כבר עשה. איך... רק את הראשונה אבל. אה? עשית את הטענה הראשונה, צריך גם את השנייה? שאפשר להתחיל... תעשה שניהם ותצלם. אתה צריך לצלם, כן? או יש לך... בסדר. או אתה יכול אפילו, זה דברים כל כך קצרים, אתה אפילו יכול לכתוב באיזושהי פינה של שקף שלנו, אם אתה רוצה. יכול להציג את הראשונה, אבל השנייה צריך לחשוב על זה. מה שבלכת. טוב, ממשיכים לחשוב בינתיים. עכשיו אני חידשתי הקלטה, כן, אפשר ממש להראות אותה. אוקיי, אז לטענה הראשונה, אז איך שמצאת h זה v כפול למדה כפול v אינברס, כן. אז trace h זה trace על הביטוי הזה למעלה, ויש לך את מה שאמרת, את הפרופרטי שאפשר לעשות החלפה באופן במכפלה, כאילו באופן ציקלי או סירקולר, כך סיקלי, שאפשר להעביר את, כן, כן. את ה-v מינוס 1 להתחלה, שיוכפל עכשיו ב-v. כן. Okay. וזה כאילו מכפלה זה i, ואז i כפול למדה זה למדה, ואז trace h זה trace למדה. כלומר, ותחשבו, זו תכונה מאוד יפה. סכום של ערכים עצמי, של ערכים אלכסונים של מטריצה, זה אותו דבר של סכום של ערכים עצמיים שלה. כן, וטענה שנייה. אוקיי, אז דטרמנטה של h זה דטרמנטה של הביטוי הזה, ואיך שראיתי בגוגל של האטריביוט של דטרמנטה, אפשר להוציא כאילו מכל מכפלה של דטרמנטה על כל המכפלה, אפשר דטרמנטה של כל איבר בנפרד ולהכפיל את כולם ביחד. כן. אז כאילו זה דטרמנטה של v כפול דטרמנטה של למדה כפול דטרמנטה של v אינברס, כן. ואז כאילו מכיוון שזה כל אלה בעצם סקלרים, אפשר לשים את b מינוס 1 פה. בדיוק שיוכפל ב-v ישירות, בטרמנטה שלו. כן. ואז עוד פעם משתמשים באותה תכונה שפירקנו, נחזיר אותם בחזרה. אז זה טרמנטה של v כפול v מינוס 1, שזה i, וזה 1, כאילו הטרמנטה, כפול טרמנטה של למדה, אז יוצא טרמנטה של h זה טרמנטה של למדה. מצוין. עכשיו שאלה אליך וגם לכולם. אם יש לי דטרמיננטה של מטריצה כלשהי, נגיד מטריצה V, מהי דטרמיננטה של V אינברס? מינוס 1 חלקי. 1 חלקי, זה נובע גם מנוסחה שנאג'ד קיבל, כן, 1 חלקי. נכון. יש עוד פתרון אחד, אבל זה מה שהראית, זה יפה, כי זה לא משתמש אפילו בידע הזה. מצוין. אתה יכול לעצור שיתוף מסך? כן, ואני חוזר לשיתוף מסך שלי. עכשיו זה הגיע הזמן למקרה דו-מימדי, לחשב גרדיאנט ולחשב מטריצה חיסיאן בנקודה 1-1 ולחשב ערכים עצמיים. או אתם רוצים לעשות הכל ביחד, ואז להציף ל... נוסחה של convergence rate, כן? קצב התכנסות ליניארי, כן? איפה? לא, זה לא פה, זה בשקף אחר, כן? יש לנו נוסחה פה, כן?
ולהגיד מה קצב התכנסות ליניארי. טוב, בסדר, בואו נסתפק בזה. נסתפק אבל בזה. צריך להשתמש בנוסחאות שעכשיו מצאנו, של הטרייס של H וזה, כדי למצוא את הערכים העצמיים. כן, זה עוזר, למרות שאפשר לפתח פולינום, קרקטריסטיק פולינום, פולינום אופייני, כן, איך זה נקרא בעברית. אבל גם זה שיטה שלנו היא די פשוטה למטריצה של 2 על 2. זה ייתן אותו דבר. אתה משוואה ריבועית בסופו של דבר יצא. אבל זה טוב, מה שלמדנו עכשיו זה טוב גם להרבה מטרות אחרות. אז פשוט צריך לעשות את 1 ו-2? שנייה, שלוש וארבע, לעשות הכל. בוא נחשוב ביחד. טוב, בסדר, בסדר. אחד ושתיים. בינתיים אחד ושתיים. מסכים. שתיים בעצם, כן. לחשב חיסיון. טוב, אריאל, אתה יכול להראות לנו חיסיון. אם אתה רוצה, אני עוצר שיתוף מסך. רגע, סיימתי, אז אני שולח את זה. אני אעשה שיתוף מסך. אני מחפש את ה... איך לעשות אוקיי, שיתוף מסך? הנה מצאתי, מצאתי, אוקיי. רואים את ה... אולי עוד טיפה להגדיל. כן, כן, בסדר, תודה. אוקיי. אז... טוב, הפונקציה היא כאן. אוקיי, אז הגרדיאנט זה לגזור את הפונקציה לפי x1, שזה יוצא הביטוי הזה, ולגזור את הפונקציה לפי x2, שזה זה. ואז כאילו כתבתי, פישטתי את זה קצת, כאילו איחדתי גורמים. ואז ההסיאן זה לגזור את הגרדיאנט לפי x1, x2, כאילו את האיבר הראשון שלו ואת האיבר השני לפי x1 ו-x2, ויוצא הביטוי הזה. ואז הצבתי בתור G ובתוך H את ה-X1, X2 שווה 1-1. קיבלתי שהגרדיאנט הוא 0-0, והסיאן הוא המספרים האלו. כלומר, גרדיאנט 0-0 זה מצוין, כן? כן. זה מצביע שאנחנו בנקודה קריטית לפחות. עם חיסיאן כולם מסכימים? מאץ ו... טוב, אז עכשיו בואו נעבור לחישוב של הערכים עצמיים של חיסיאן וקצב התכנסות.
רואים? כן, כן. טוב, אז הטרייס של המטריצה הזאת זה 1002, והטרייס גם של המטריצת למדה היא למדה 1 ועוד למדה 2, לא למדה, זה למדה או גמא, איך אומרים לאות הזאת? למדה, אז זה זה למדה. גימל בעברית, בגלל זה הם מתבלבלים. כן, אז זה למדה, כן. למדה, כן. אז והדטרמיננט של, דטרמיננטה של המטריצה הזאת זה 162,000, אם אני לא טועה. אז איך חישבת? עשיתי דטרמיננטה. 802, 802 כפול 200, זה יוצא את ה-160,400, פחות, יש לי טעות כאן, זה אומר 16 או 160. עוד שתי אפסים, כן? כן, זה אמור להיות 3,200. אז יש לי טעות. אז בסדר. בואו נעשה תיקון אונליין. כן, אז פה 16,000, פה 16,000, ואז מספרים 3,200. נכנים סך הכל בלמדה 1 ולמדה 2. תנו לנו תשובה. תשובה סופית. מאצ'ט, אתה יכול להכתיב לנו תשובה סופית? למדה 1 ולמדה 2? כן. למדה 1 זה 1001.6. בוא נרשום. איתי? כן. רוצה לרשום? כן. למדה 1 זה 1001.6. והשני למדה זה 2. 0.4. נכון. יפה. טוב, יצא לי לפחות כמו מג'ד. 0.4. כן, את זה. יפה. ואז בסדר. מג'ד, אתה גם תקבל נקודות על זה. אז מה הקצב התכנסות שיצא? מג'ד, אולי תראה לנו. אני יכול לראות את זה. כדי נחסוך זמן. רגע, זה המקס חלקי המינימום? כאילו, נכון. למדה, פה כתוב, כן? למדה מקס. מינוס למדה מין, חלקי למדה מקס, פלוס למדה מין, כן? קצב איטי מאוד. נכון. איטי מאוד, ואז מיד אני שואל שאלה, אפילו אנחנו לא נעשה הפסקה. כמה צעדים אני צריך לעשות כדי להריץ שגיאה, נגיד פי עשר? להוריד את השקעה פי עשר. כן, אנחנו נדון ונגיד מאג'ד יכתוב לי. מאג'ד, יש לך כלים לכתוב על המסך? או למישהו אחר? למי שיש כלים, אתה כותב על ידי העכבר או יש לך עט אלקטרונית? אני עם עכבר כותב. ויש אפשר, יש לי... למישהו עט אלקטרוני? יש לי גם פה טקסט, אם אתה רוצה, אפשר גם לכתוב. בסדר. אז עכשיו בואו נפתח ביחד. אם זה באיטרציה אחת, כן? ככה השתנה שגיאה, כן? C. כמה איטרציות צריך להיות כדי להריץ שגיאה, נגיד, פי עשר? צריך שיהיה נוסחה אלף מול עיניים. בוא נעצור שיתוף. 500 נגיד. שנייה. בוא אני אשתף מסך שלי, כי אצלי זה כתוב יותר מסודר. כן.
נגיד FK פלוס 1 מינוס ערך אופטימלי, נגיד שווה לדוגמה C כפול FK, נגיד 0 ו... כן? ואני רוצה רק שנייה, אולי אני אעשה כתיבה, האם אני אעשה הקלטה? כן, אני אעשה גם הקלטה, גם אני אעשה כתיבה, אנוטייט. טוב, אז יוצא לי ככה, נגיד השגיאה הזאת אנחנו פשוט נסמן כמו דלתא K פלוס 1, כן? השגיאה הזאת. אז אני אומר דלתא K ואם יש לי דלתא 0, עד כמה התחלתי, כן? עד כמה הערך התחלתי היה שונה מערך האופטימלי. ויש לי C, כן? מה יקרה אחרי K איטרציות? מה אני צריך לשים פה? C בחזקת K? C בחזקת K. אז אני צריך ש-C בחזקת K יהיה נגיד שווה 0-1. למה שווה K? איך אני מקבל K? עושים לוגריתם, עולם. טוב, ביחד, אני... אנחנו ניקח לוגריתם נגיד בבסיס 10, זה הכי קל, כן? לוג 10 של C בחזקת K שווה, מה לוג 10 של 0-1? מינוס 1. מינוס. נו, מה יצא? אני יכול להציג K החוצה, כן? K כפול לוג 10 C, כן? K שווה, כן? אז בוא, למישהו יכול לחשב לנו מספר הזה? את הלוג 10 של C זה מינוס 0 נקודה. לא צריך שנייה. דיוק. אוקיי, אני יכול להגיד לך את המספר הסופי. שנייה. אולי 1 חלקי, שנקרא, יוצא מה זה K? כן, יוצא 1438. כן, בערך. אז זה מסקנה שלנו, כדי להריץ שגיאה פי 10, אנחנו צריכים בערך 1,000 צעדים, כן? כמעט 1,400 ומשהו. כן, 1438. 400 פה יש. כן, אמרתי קודם 1,500 בערך, עשיתי ככה סדר גודל. 1,438. זה כדי להריד פי 10. וכדי להריד פי 100, כמה צעדים אני צריך?
ازاي كفول اسر لو من اشني از كفول شتاين ذا بي اس لو لا كفول شتاين كفول شتاين لو ب 1400 بوند لو نديك ب 1400 равно PSR. ב-עוד 1400 נוריד עוד PSR. סך הכל יהיה 10 כפול 10, פי 100. זהו, המספר 3 זה בערך כפול כדי 2. להרגיש, נכון. נכון. טוב, זה עשינו מספיק עד ההפסקה, אחרי ההפסקה לא יישאר לנו. סך הכל. בעוד 10 דקות ממשיכים. כן? בסדר? בסדר. סטופ שייר. או, אני פשוט אעשה סור קורדים, כן. אז כן, הכל היה די ברור, אני מקווה. אם יש הערות, שאלות על מה שהיה? אין. דברים די פשוטים. עכשיו, ניוטון, אז בתרגיל בית יהיה לכם גם גרדיאנט דסנט בפונקציה ריבועית וגם ברוזנברוק. אז עשינו חלק של תרגיל בית. ועכשיו רק נעבור בקצרה על שיטת ניוטון, דברים שאתם כבר למדתם, שבעצם העיקרון זה בנים מודל ריבועית, פיתוח טור טיילור עד דרגה 2, ובכל צעד הולכים למינימום. בשביל זה פותרים משוואת ניוטון, ואולי עושים חיפוש קווי. ודבר מאוד חשוב, שיש התכנסות ריבועית לשיטת ניוטון, וזה דבר מאוד חשוב לדיבאגינג. כי אם רואים עקומה כזאת עם סדרה שגיאות שמתחילה כמו שפה, מאיזשהו שלב, 10 במינוס 4, ואחר כך 10 במינוס 8, 10 במינוס 16, עד שמגיעים למשהו קרוב לדיוק של מחשב, אחרי זה זה מפסיק לרדת כל כך מהר כבר בגלל בעיות נומרית. אז העקומה הזאת חשוב מאוד לקבל בסקאלה לוגריתמית, בהתקצות, איך שגיאה משתנה ממספר איטרציות. אין פה הרבה, ולמדנו modified ניוטון, מה נעשה אם כיסיין לא ממש מוגדר חיובי. אז היה פירוק צ'לסקי והיה modified צ'לסקי, כן? modified צ'לסקי. וחוץ מזה, אם מישהו מעוניין ממש לעשות דברים מעשיים, אז יש מה ש... יש עוד מודיפיקציה אחרת לניוטון, שנקראת... נקראת... באיזה פינה אני אכתוב? אני אכתוב, נגיד פה. Trust region. שיטת Trust region, והרעיון שלה, אני הזכרתי, נדמה לי שלפני שבוע כבר, שאם אנחנו עומדים בנקודה, אנחנו עושים מינימיזציה של מודל ריבועית של פונקציה לא בכל שטח, אלא
בכדור מסביב לנקודה, זה תמיד בעיה יותר מוגדרת. אפילו אם יש לי פונקציה מטרה, יש לי כיסיין אפילו לא מוגדר חיובית, עדיין המודל הזה זה מודל ריבועית בכדור שאפשר לעשות מינימיזציה אנליטית. קיצור, רק רציתי להגיד שהשיטה הזאת היא חשובה, ואני כמה, קצת הזכרתי אותה גם בהרצאה של שיטות קדמות, היא מעבר לסקופ של קורס שלנו, אבל טוב לדעת שזה יש, כי זה יכול להיות מאוד מעשי לבעיות לא כמורות. שאלות, הערות עד פה? לא, אני אפילו עם חוק. או אפשר לשאול איך בונים את המטריצה E? רק שנייה. תודה על שאלה, אריאל. האמת שלא בונים אותה בצורה ישירה, אלא יש תהליך שנקרא Modified Cholesky Factorization. הוא לוקח מטריצה A ומחזיר לנו L ו-D. אז E יוצא אוטומטי ואנחנו לא משתמשים אותה כל כך, דרך אגב. כי בכל איטרציה אנחנו פותרים משוואה הזאת, כן? במקום משוואה מקרית אנחנו פותרים משוואה הזאת. באף מקום בצורה ישירה אנחנו לא משתמשים במטריצה E. ומודיפייד צ'לסקי אנחנו נותנים כתכנה מטלה בפייתון, ומי שמעוניין ללמוד אז בספר הרפרנס העיקרי שלנו, נוסידל ורייט, אמור להיות הסבר טוב על הדברים האלה. זהו, אני אפילו אמחוק ברשותכם כדי להמשיך. כדי לעשות סקרול אני צריך לעצור, כן. נו. ולמדנו גם ניוטון ל-least squares, שדרך אגב, הייתם אמורים לשמוע 3 דקות מהרצאה שמסבירה על ג'קוביאן, כן? אני מקווה שעשיתם את זה. שיטה גאוס ניוטון. מי שרוצה קצת יותר פרטים יכול לצפות בזום שלנו לפני שנה, אבל נדמה לי שדברים יחסית ברורים, פה רק מקום לשאלות ודיונים, אם יש למישהו. נשארות שאלות. לא ברור לי ב-100% מתי משתמשים בג'קוביאן, מתי בגרדיאנט. בסדר. תשימו לב שבגאוס ניוטון אנחנו עושים מינימיזציה של פונקציה וקטורית, כן? F זה פונקציה וקטורית, שנורמה 2 שלה זה סכום של רכיבים, סכום בריבוע של רכיבים שלה. השאלה שלך, לפונקציה הזאת אני גם יכול לבנות שיטת ניוטון, כלומר להשתמש בגרדיאנט והסיאן. ונתברר שאם אני בונה משהו יותר קל,
שאני רק משתמש בנגזרות ראשונות של קומפוננטות של פונקציה ויקטורית שלי, שהן נמצאות בתוך הג'קוביון. זה נולד שיטה יותר פשוטה ולעיתים קרובות אפילו יותר יעילה נומרית. אז די מומלץ תמיד, אם יש בעיה ליסקוויר, תמיד מומלץ להתחיל עם שיטה גאוס ניוטון, שהיא מבוססת יעקוביון. אז כאילו, להבנתי ההבדל, זה סוג של נגזרת ראשונה רב-ממדית, אחת היא של פונקציה, ג'קוביאן של פונקציה וקטורית, וגרדיאן של פונקציה סקלרית. נכון, נכון. אוקיי. ומה המקביל של הסיאן לפונקציה וקטורית? שנייה. הסיאן של פונקציה וקטורית זה, אין אפילו מונח כזה ישיר, כי זה, אם ג'קוביאן זה מטריצה, כן? אז זה יהיה משהו, טנזר בדרגה יותר גבוהה. אבל תשימו לב, פה אנחנו עושים מינימיזציה, כשאנחנו מחשבים נורמה, סך הכל ביטוי הזה הוא סקלרי, כן? לקחים נורמה של פונקציה וקטורית, זה מקבלים סקלר. מה שכתוב פה זה פונקציה סקלרית מ-x, ומישהו היה יכול לחשב גרדיאנט וחיסיאן של פונקציה סקלרית ולהפעיל שיטת ניוטון. אבל נתברר שמבחינה נומרית, ללכת לגאוס ניוטון, שהוא כתוב פה עם ג'קובן, זה שיטה יותר יעילה, לעתים קרבות נגיד. תודה. בהקלטה גם ציינת שלגבי החישוב של ה-DK למטה, אז לא צריך לעשות inversion, אז כאילו מה עושים במקום? אמרת משהו שלא כך הבנתי, אמרת condition number, משהו עם condition number. כן. טוב, תודה על השאלה. רק שנייה, אולי אני אנסה שוב פעם לכתוב. בוא נזוס לפה. אנחנו, מה שכתוב פה, כן? זה כאילו פתרון של מערכת משוואות. של איזה מערכת משוואות פתרון כתוב פה? של הגרדיאן. גרדיאן שמשווים לאפס. כן, אבל טוב, בואו נפתח סגריים. אז אני לא אכתוב K. G טרנספוז כפול F, כן? שווה מינוס, מה? G טרנספוז G כפול D, כן? אני מפחד שאני לא, כן. אז ב ב ב בעצם אם אני לא מכפיל על G טרנספוז, יש לי משוואה אחרת, G כפול D שווה מינוס F, כן? כאילו בעצם מכפיל משתי הצדדים משמאל ב-J חזקת מינוס A. אבל זה יכול להיות שזה אובר דטרמינט סיסטם שאין לה פתרון. אז בעצם
הבעיה המקרית זה מה שכתוב פה, לפתור בעיה least squares, כן? לפתור בעיה linear least squares, למצוא d כזה ש-g כפול d עד כמה שאפשר במובן ריבועית קרוב ל-f. ובעיה הזאת היא linear least squares, linear least squares. הבעיה הזאת היא די סטנדרטית באלגברה ליניארית, ויש סולברים שהם לוקחים לחשבון מבנה שלה, ויודעים לפתור אותה יותר יעיל ממה שאנחנו פה כתבנו בצורה אקספליסית. אז קיצור, אם מישהו רוצה לעבוד באמת נכון, הוא צריך להפעיל סולבר ל-linear least squares, הוא נותן וקטור F ומטריצה G, והסולבר הזה נותן לו וקטור D, וזה ייתן איתרציה. זה יהיה יותר יעיל, כי זה בנוי לסולברים באלגברה ליניארית. אנשים חשבו די עמוק מה לעשות עם שגיאות, מה לעשות עם יעילות נומרת, והתגברו על הרבה דברים. אז מי שרוצה לממש, הוא צריך לפנות לסולבר ללינייר ליסקוויר. זה נדמה לי שזה מה שנאמר בהרצאה, נכון? האמת שלא כל כך הבנתי, זה שם בהרצאה, זה אמרת משהו עם קונדישן נאמבר או משהו בסגנון. כן. אם למטריצה G יש condition number טוב, כלומר יחס בין largest smallest singular value או משהו כזה, אם הוא טוב אז גם בצורה ישירה זה יעבוד טוב. אם ה-condition number פחות טוב, אז טוב לפנות לסולבר מקצועי שיודע לטפל בדברים. וזה אם הקונדישן נאמבר הוא נמוך, עם הקרבות הסולברים ללינייר ליסט סקוורס משתמשים נגיד ל-QR פקטוריזיישן, משהו כזה. כן, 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 מה השאלה? אם הוא נמוך אז זה עדיף סולבר, או אם הוא גבוה? האמת, לא. אם קונדישן הכי טוב שקונדישן נאמבר יחס נגיד בין ערך עצמי מקסימלי למינימלי יהיה קרוב לאחד, כן? אם הוא גבוה זה אומר שהבדל מאוד גדול בין יחס מקסימלי, בין ערך עצמי מקסימלי ומינימלי, או סינגולר ואליו מקסימלי ומינימלי, וזה נומרי נעשה קשה. למדה מקס ולמדה מין, אתה יכול לחשוב במונחים של למדנו בכל... מתי גרדיאנט דסנט הוא קשה? היחס הזה הוא גבוה, כן? Condition number הוא גבוה. פה די דומה, די דומה. אבל קיצור, אפילו לא צריך לחשוב על זה. אומרים ככה, זה צורה פרימיטיבית שכתובה פה, אם condition number הוא לא גבוה, אז בסדר, אתה תקבל גם פתרון טוב בדרך הזאת. אבל כדי לא לחשוב על שום דבר, טוב לפנות לסולבר מקצועי. תודה. בבקשה. טוב, נדמה לי שבזה... אפשר לשאול שאלה על הדף נוסחות? כן, רק שנייה, אז אני אמחק פה. אני אמחק פה. אני יכול לשתף את ה... רק שנייה. אולי אפילו אני אעצור...